החוק אותה הבאנו היום לוועדת שרים שתאפשר גירושם של משפחות מחבלים רוצחים ממקום מושבם למקום אחר ביהודה ושומרון היא עוד כלי בארגז הכלים כדי להרתיע את המחבל מלבצע את זממו בחושבו על משפחתו שהיא תאלץ להעתיק את מקום מגוריה, פרנסתה תיפגע, אביו יאבד מקום פרנסתו, המשפחה תורחק מהחמולה, כל אלה הם דברים שמניסיוני גם וכך גם שירות הביטחון הכללי יודעים שהם מרתיעים והם עוד גורם לצמצום הפיגועים ולהצלת חיים. יהדות בבל האדירה. יהדות בבל האדירה. תודה רבה. זה מה שאנחנו מדברים על... במהלך הפרסומת. מורשת ישראל. על מורשת ישראל. על גדות הפרט והחידקל. ישם ישבנו ובזה. אוקיי, הסיפור הבא הוא, אגב, אני די חושב שההצעה היא, היא מעניינת והיא יכולה לייצר הרתעה. מוטי יוגב, רגע, אתה תגיד אחר כך את דעתך, דעתי, אני לא חייב להסכים איתך. מוטי יוגב מציע הצעת חוק שתאפשר גירוש משפחות מחבלים. מוטי יוגב זה הוא מהדיניים? כן. אוקיי. הצעת החוק הוגשה בעקבות התנגדות בית המשפט לגירוש המשפחות. לפי הצעת החוק יגורשו בני משפחה מדרגה ראשונה של מחבל בתוך שבוע. עכשיו, אין לי בכלל ספק שזה עונש יעיל, אבל הסיכוי שהוא יעבור מבחן בגץ, כל מה שצודק, כנראה לא עוברת מבחן בגץ. זה לא רק יעיל, זה גם צודק, וזה הצדק. כל מה שחכם גם לא עוברת מבחן בגץ. אני, הנה, בוא נאפשר להסכות. זה נשמע לי מגוחך. כאילו, מה, אתה מתחיל פה, אז אוקיי. אז בשלב הבא בוא נגיד, גם רוצחים, נגרש את המדרון החלקלק. למה תמיד אתה שולף את טיעון המדרון החלקלק? מה הטיעון המוסרי פה שאתה יכול לבוא ולקחת משפחה של בן אדם שעשה עבירה? מגעילה. לא, מה זה מגעילה? מגעילה. אנחנו במלחמה. כזאת עברונת, עברונת. מעבד של תינוקת במיטתה זה עברה מגעילה, אוי אוי אוי. יש לי שאלה. כן. שאלה. עמי פופר, צריך לגרש את המשפחה שלו? גולדשטיין, נגרש את המשפחה שלו? עמי פופר לא אויב. אני לא. אנחנו מדברים על תופעה מטורפת של עם שבחר לרצוח יום ויום את התורזוזים שלו. אני יודע שבעבר דלינדוכה לרצוח. חברים, לא מבינים. אבל אני אשאל מספרים. אנחנו מדברים על מספרים. מספרים. מספרים אתה מדבר לא, כן. אני רוצה לדבר על העיקרון. גישה אתה. אני רוצה לדבר על העיקרון. אני מדבר על העיקרון. אני גם רוצה לדבר. מי שרוצח, עמי פופר עשה את זה, עמי פופר עשה את זה כאדם פרטי. אבל הם רוצחים את זה, הם רוצחים את זה כחלק ממלחמה כוללת בנו. כלומר, המעשה הפרטי שלו הוא אמור להוביל אחריו עוד הרבה אנשים אחרים שיעשו. לא, זה אמור להרתיע את אלה שיבואו אחריו. אני רוצה לחדד, אני רוצה לחדד לך משהו. אם יש לך מלחמה, יש לך אדם פרטי, אני לא יכול איתך היום. עמי פופר הוא אדם פרטי. צד שמאל, שקט, נו גם לצד ימין, תודה. כן, אני רוצה לחדד את העניין. היום בחור בן 18 שקם ורוצח ילדה בת 4, הופך לכוכב רוק, כוכב רוק. לא 72 בתולות מחכות לו בגן עדן, 72 בתולות בבית ספר שלו ברעירות אחריו. שים אותו בצור כל החיים בלי יכולת לצאת. הוא כוכב פייסבוק. מזכורת למשפחה שלו, כן? מזכורת למשפחה, הכל טוב ודנדי. אתה יודע מתי הוא לא יצא לרצוח? כשאימא שלו תהרוס את המזוודות ותגורש אחריו. ואני גם חייב להוסיף משהו, נקודה. לא, זה לא עובד ככה. בחלק מהמקרים האחרונים, זה כן, רגע. אני שמעתי אותך, אני מבין את הטיעון המוסרי, או הענישה קולקטיבית היא הענישה בעייתית. אבל כשהכל זה עניין, אם היה פה עכשיו אוסף, אם היה לנו כל שבוע מתפוצץ פה מחבל מתאבד, כשהמשפחה שלו מעלית ומשבחת אותו, חס וחלילה, אני אומר לך שהיו שוב פעם שוקלים את נושא של הגירוש, כי המחיר פה הוא מחיר דמים. ובסופו של דבר, יש משהו שלא מתקבל על הדעת. תראה, כשבן אדם רוצח, ויוצא לרצח של נגיד משפחה של ילדים, כשהמשפחה שלו נותנת לו גיבוי, ממש, החמולה נותנת לו גיבוי, ואתה רוצה למנוע את זה, אתה צריך לגרום, והריסת בתים לא מונעת את זה, אז אולי צריך למצוא. אני לא מקבל את זה. אני לא מקבל את זה. הכלל המוסרי.